העדכון האחרון של Windows עלול להשמיד את כל הקבצים במחשב שלכם. אלפי משתמשים מדווחים שמופיע להם מסך כחול בו הם מתבקשים להכניס מפתח שחזור. אם אין לך את המפתח הזה, כל המידע שלך ייעלם לנצח. וכאילו שזה לא מספיק, בשביל להשתמש שוב במחשב נצטרך לפרמט אותו. אז אם אין לכם מושג על איזה מפתח אני מדבר, ואם לא מתאים לכם שווינדוס תמחק לכם את המחשב, בסרטון הזה אני אראה לכם איפה אפשר למצוא את המפתח הזה, ויותר חשוב, איך לגבות מראש את המפתח בקובץ. כך שלא נצטרך לסמוך רק על החשבון של מייקרוסופט. כרגיל, כל הלינקים והפקודות נמצאים בתיאור. אבל קודם כל, אם אתם עכשיו מול המסך הכחול וצריכים למצוא את המפתח, תיכנסו ללינק הבא שמופיע בתיאור. בלינק הזה ניכנס לחשבון של מייקרוסופט שהשתמשנו בו בהפעלה הראשונה של המחשב, יחד עם ההתקנה של מערכת ההפעלה. לאחר שניכנס, נוכל לראות טבלה שבה כל המחשבים שהופעלו עם כתובת המייל הזאת, יחד עם המפתחות שלהם. הטבלה הזאת תציג לכם גם את היסטוריית המפתחות, אבל רק המפתח עם התאריך המאוחר ביותר של מחשב מסוים, הוא המפתח היחיד שרלוונטי לאותו מחשב. המפתח נמצא בעמודת ה-Recovery Key. אם למזלכם אתם עוד לא במסך הכחול הזה, ניכנס לסייר הקבצים באמצעות מקשי הקיצור, מקש ה-Windows יחד עם מקש האות R. בתפריט שיפתח לנו מימין נלחץ על מחשב זה, ומקש ימיני על קונן C. אם בתפריט שנפתח קיימת לכם האפשרות נהל את BitLocker, זה אומר ששירות ה-BitLocker כבר פועל ברקע. מייקרוסופט יצרה לכם מפתח BitLocker, ויכול מאוד להיות שתצטרכו להשתמש בו בקרוב. אם לא מופיע לך נהל את BitLocker וגם לא אפעל את BitLocker, תקפוץ להמשך לפי הפרק שכתוב על הטיימליין, לקטע בו אני מסביר איך לבצע את הבדיקה הזאת גם בגרסאות אחרות של Windows. בוא ניצור לו גיבוי, כל עוד יש לנו אפשרות לעשות את זה. בתפריט הזה שנפתח לנו, נלחץ על נהל את BitLocker, משם גבה את מפתח השחזור, בחלון הצפנת הכונן שיפתח נבחר שמור בקובץ. נבחר כל כונן אחר שהוא לא מוצפן, עדיף בדיסק און קי, ונשמור אותו. נלחץ על שמור בחשבון מייקרוסופט שלך, במידה ואתם עם חשבון מקומי, תקבלו את ההודעה הבאה. אז בוא נתחבר לחשבון מייקרוסופט עם משתמש המחשב שלנו. ניכנס להתחל, הגדרות, מימין למעלה על החשבון המקומי, והיכנס. נעבור את תהליך הכניסה עד שנתחבר, נוכל לראות שבמקום שהיה כתוב משתמש מקומי, הוחלף בפרטי המייל שלנו והפרטים. נחזור לחלון הצפנת הכונן, ונבחר באפשרות שמור בחשבון המייקרוסופט שלך. נוכל לחזור ללינק של ה-Recovery Key ולראות שהמפתח החדש יסתנכרן עם חשבון המייקרוסופט שלנו. סיימתם לסנכרן את המפתח שלכם עם חשבון מייקרוסופט, בואו נחזור למשתמש מקומי. הגדרות, המידע שלך, הפסק להיכנס אוטומטית לכל אפליקציות מייקרוסופט. ונראה שמימין למעלה, איפה שהמייל נמצא, נחזור לחשבון מקומי. איך לטפל בביטלוקר בגרסאות אחרות של Windows? הדרך הזאת היא אקטואלית גם למשתמשים בגרסאות שהצגתי, אבל שנוח להם יותר להתמודד עם זה דרך טרמינל. בואו נברר איך לגבות את המפתח בגרסאות האחרות. נלחץ על התחל ונחפש PowerShell. מקש ימני הפעל כמנהל, נקליד את הפקודה הראשונה שכתובה בתיאור, Manage, מקף BDE, רווח, מקף, סטטוס. הפקודה הזאת תזרוק עלינו רשימה של כל כונן וכונן שנמצא במחשב, את הפרטים שלו, והאם שירות ההצפנה של BitLocker פועל עליו. במידה והוא פועל על הכונן, נוכל לבקש את המפתח עבור הכונן הזה. בכל כונן, איפה שכתוב BitLocker version none, סימן שהBitLocker לא פועל על הכונן הזה. איפה שכתוב BitLocker version 2.0, full encrypt,
סימן שהכונן הזה עבר את ההצפנה והופק עבורו סיסמה. בשביל לקבל את המפתח עבור כל כונן וכונן, נקליד את הפקודה השנייה. לרוב הכונן שמוצפן הוא כונן C, לכן הפקודה שכתבתי בתיאור היא עם כונן C. אתם יכולים להחליף את האות הזאת לאות של כונן אחר. הפקודה היא manage מקף BDE רווח מקף protectors רווח מקף get רווח C נקודותיים. Enter. בפסקה שכתוב numerical password נחפש את החלק של password, ובשורה המודגשת אפשר לראות את המפתח עבור הכונן הזה. נדאג להעתיק את זה לקובץ טקסט ולשמור את זה בכמה שיותר העתקים שיעזרו לכם ברגע האמת. בנוסף נוכל לראות את פרטי כתובת המייל שהמפתח הזה מחובר אליו בשורה Microsoft Account Backup ברמז קטן. אל תחכו שהעדכון הבא ינעל אתכם בחוץ. תבדקו עכשיו, תגבו את המפתח. אם גיליתם ששירות ביטלוקר פועל ברקע על המחשב שלכם, ולא ידעתם שהמחשב שלכם נמצא בסיכון, תכתבו בתגובות, לא ידעתי. אם אתם חושבים שהסרטון הזה יכול לחסוך לכמה אנשים עוגמת נפש לא קטנה, ואולי אפילו כמה ימים שחורים, תנו לייק, תירשמו לערוץ, ותשתפו את הסרטון הזה עם מישהו שלא יכול להרשות לעצמו שכל המחשב שלו יימחק out of nowhere. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.